לומר לחיים על וודקה. למה לא על קוקה קולה? נכון, מוישה? בטח, מפריד לך השאלה הזאת, לא? לדעת, מה המקור ואומרתו לחיים על וודקה? לא על מיץ, לא על קוקה קולה. תן לך, זאת להגיד את הקשה, יא? יא? שמעתי פעם מהמשפיע מכפר חב"ד, שהוא הסביר ככה, מה קורה אם שמים קוקה קולה במקטין? מה קורה? זה מסק, איך אומרים? קרח. עושה מזה קרח. שואלים את הקוקה קולה, למה, איך אומרים, קפאת? למה? הוא אומר, איזה שאלה, הכל מסביבי היה קרח, אז גם אני. אין פה משהו גאוני, פשוט טבע. מה קורה רבותיי אם שמים וודקה במקפיא? מה קורה צדק? לא קופה, נשאר וודקה. שואלים אותו, מה איתך? מה קרה לך? הוא אומר, מה אכפת לי מה קורה מסביבי? אני וודקה? אני נשאר וודקה! אני לא מתפאר ומתרשם מה שקורה מסביבי, אני נשאר מי אני, אמיתי לעצמי. ובכן, מנהג ישראל אומר לחיים על וודקה, קודם כל להגיד אחד לשני, תהיו מי שאתם, אל תתרשמו מה שקורה מסביב. אז לחיים, לחיים, לחיים על וודקה.